היי, שמי תמר תלמציה, אמא של רוני המהממת. רוני נולדה עם מנת משכל למעשה נמוכה מהנורמה, היא לא מבינה כמו כולם, אז צריך להסביר ולפשט לה את העולם כדי שהיא תבין מה קורה פה. אם לא נפנה אליה בשפה פשוטה, היא תתקשה למלא אחר ההנחיות מצילות החיים של פיקוד העורף. לכן, עם תחילת המלחמה, התגייסתי לשירות מילואים, בדסק אנשים עם מוגבלות בפיקוד העורף. כאן, אנו מפשטים ככל האפשר מונחים והנחיות בשביל רוני שלי, וגם עבור אזרחים ותיקים או אנשים שאינם דוברים עברית כשפת אם.